ונברך על כל אנשי הקהילה במוסקבה, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה, שיצליחו בכל מעשה ידיהם, שיעלו מעלה מעלה בתורה ויראת שמיים, יהי שלום בחילם, שלווה בארמונם, שמע עליהם תמיד בשורות טובות, שיזכה שיעלו לארץ ישראל, יבוא משיח צדקנו בגאולה השלמה, וכולם יעלו לציון ברינה, אמן כן יהי רצון. אני מצטרף לברכת עמיתי הראשון לציון, ומאחל לכל יהודי הקהילה שיזכו לשנה ברוכה, לשנה רגועה, לשנה שמחה, לשנה של חיזוק היהדות בקרבם, וממילא גם יאירו את אור היהדות סביבותיהם. שיהיו רק בשורות טובות. אמן. שלום לכם, תודה רבה.